עזבו אתכם, בבחירות הקרובות, רק שינוי אמיתי. נמאס לך מההבטחות, נכון? מה נמאסתי? מההבטחות. מאוד. ומה את רוצה? שינוי. איזה שינוי? מה, אני רוצה שינוי אמיתי. גם אנחנו רוצים שינוי אמיתי. לא הבנתי, מה בדיוק אתם רוצים? ומה את רוצה? שינוי אמיתי. באמת? איפה? בכמה זה בא לי? כן, תכלס אבל, שינוי אמיתי? שינוי אמיתי, יאללה. תכלס, מה זה נמאס מההבטחות? אני רוצה שינוי אמיתי. תכלס, רוצים